אנחנו בתוכנית מיוחדת הערב שמוקדשת כולה כדי לבחון מה המצב של ישראל אחרי ביקור טראמפ, ועכשיו נדבר על המצב של איש אחד ספציפי, כי הדבר הכי מביך שיכול לקרות לאנשים עם ילדים קטנים זה שהילד יפלוט משהו מטופש ליד האורחים. ומי שאין לו ילדים קטנים, זה קורה לו עם גלעד ארדן. זוכרים? זוכרים מה גלעד ארדן, השר לביטחון פנים, אמר מיד אחרי האירוע באום אל-חיראן? חד משמעית, כן, מדובר בפיגוע. מחבל מתועב, איש התנועה האסלאמית, דהר לכיוון ארז וחבריו במטרה לרצוח בדריסה כמה שיותר מהם. וזוכרים מה הוא נאלץ לגמגם אחרי שהתברר זה לא היה פיגוע, אלא תאונה? היה לנו אירוע קשה ומצער לפני מספר שבועות באום אל-חיראן. האירוע הזה אסור שהוא יעיב על היחסים. אסור לתת לאף אחד לנסות לקחת אירוע נקודתי שבו לצערנו גם נהרג שוטר וגם נהרג אזרח. אסור לתת לאף אחד להעיב על היחסים. וכולכם יודעים מה בא עכשיו. השר לביטחון פנים ארדן בחר לעדכן את האורח על חשש לאירוע ביטחוני בתל אביב, אף שגורמי הביטחון העריכו שעה ארוכה קודם לכן כי מדובר ככל הנראה בתאונה. מה שמעניין זה שאחרי הפיגוע במנצ'סטר השבוע הוא דווקא אמר זאת הייתה תאונת דרכים, כי באנגליה הרי נוהגים בצד שני, אז הם מאוד מאוד בלבלו. המלאה. זה השבוע מצוין לשר התחבורה ישראל קאט, שסוף סוף מצא שיטה מוכחת להוריד את מספר תאונות הדרכים. מה יהיה איתך, גלעד ארדן? מה יהיה? הרי בשנתיים שאתה השר לביטחון פנים יש מספיק פיגועים. למה אתה מתנדב להגיד גם על תאונה שהיא פיגוע? טענות שקריות של כתבים שלא מעודכנים כמוני, כי באותו רגע כשאני ניסיתי להסביר לנשיא טראמפ את הקושי בעידן של טרור יחידים שלא מזוהים עם ארגוני טרור להחליט אם האירוע הוא על רקע פלילי או רקע ביטחוני, באותו רגע העדכון האחרון שהיה הוא שעדיין נחקרים כל הכיוונים האפשריים, כולל הרקע הביטחוני. טוב שזה יתברר כתאונת דרכים, ואני מאחל החלמה לפצועים, אבל זה לא העיקר. יודע מה? צודק. אחרי מה שאמרת עכשיו, זה באמת לא העיקר, תאונת דרכים או פיגוע. העיקר הוא שאתה לא אומר אמת. כי תראו מה הייתה התגובה של ארדן כמה שעות קודם. השר לביטחון פנים ארדן ביקש לדבר על הטרור, הוא מסר לנשיא עדכון לא מדויק על חשש לפיגוע בתל אביב, אף שבכלי התקשורת כבר דווח כי מדובר בתאונה. לטענת השר ארדן הוא לא יכול היה להיות מעודכן, כיוון שנאלץ להשאיר את המכשיר הסלולרי שלו מחוץ לתחום האירוע. רואים? ארדן היה בלי סלולרי. בכל זאת התקשורת אשמה. זה גם לא... בוא נדייק, הוא לא היה בלי סלולרי, פשוט יש לו בעיות בקליטה. יש... יש הבדל. קולטים שהוא כאילו לא נתנו להכניס טלפון, וחזן הצליח להכניס טלפון גם. נכון. ועשה איתו סלפי. חזן הצליח להכניס את חזן, זה קצת... האמת היא שגלעד ארדן הוא חלטוריסט, ולכן הוא טועה פעם אחרי פעם אחרי פעם. תסתכלו על זה שוב, תראו את התמונות. תראו את הילד שקד, היא עומדת ליד ארדן, היא שומעת איזו שטות הוא הולך עכשיו להגיד לדונלד טראמפ, נותנת לו, ראיתם? מכה קטנה בגב, מנסה לעצור אותו, ולא מצליחה. אבל לזכותו של גלעד ארדן ייאמר שאחרי אום אל-חיראן, הפעם הוא לפחות מודה בקושי שלו להבדיל בין תאונה לפיגוע. ולכן זאת הרשימה שלנו הערב, כדי לעזור לגלעד ארדן, 10 דרכים להבדיל בין פיגוע טרור לתאונת דרכים. ומי שתגיש את הרשימה היא כלת פרס ישראל, ליה קניג. תגידו שוב שלום. אתם שואלים את עצמכם, למה דווקא ליה קניג? ואני שואל, למה לא? כל אחד יותר טוב בביטחון פנים מגלעד ארדן, גם ליה קניג. נכון? נכון. 10 דרכים להבדיל בין פיגוע טרור לתאונות דרכים, נתחיל בראשונה. אם יש ברכב מצת, זו תאונה. אם יש ברכב מלאום, זה פיגוע. מספר 2. אם ה-SMS האחרון של הנהג היה אני בדרך, זאת תאונה. אם ה-SMS האחרון שלו היה אני בדרך לפיגוע, זה פיגוע. כל כך שמחתי כשאחד הכותבים כתב את זה והבנתי שאני לא היחיד שמסמס. אני בדרך, כן. מספר 3. אם יש כפפות בתא הכפפות, זה מוסר, אבל זאת תאונה. אם יש מטען בתא המטען, זה פיגוע.
מספר 4. אם על הדשבורד יש ראש של כלב מהנהר, זאת תאונה. אם על הדשבורד יש את הראש של מוחמד דף מהנהר, פיגוע. פיגוע טרור לתאונת דרכים, מספר 5. אם הצעקה האחרונה של הנהג היא, אללה, הוא אכבר, זה מכבד. אם הצעקה האחרונה שלו היא, נתן, אל תוריד אותי מהשידור. זאת תאונה. מספר 6. אם הנהג בדרך להיות עם 72 בתולות, זה מחבל. אם הוא חוזר מבילוי עם 72 בתורות, זה סטודנט שיקור מהפאנג'ויה. גם ברומה, התוכנית הזאת בטלוויזיה שבה עליה קניג אומרת פאנג'ויה. מספר 7. אם הנהג לובש וסט צהוב כי זה בטיחותי, זאת תאונה. אם הוא לובש וסט צהוב כי הוא חושב שזה אופנתי, זה כנראה פיגוע. מספר 8. אם בזירה יש משולש שיצא מהאוטו, זאת תאונה. אם בזירה יש אוטו שיצא מהמשולש, זה פיגוע. צריך להגיד שוב, זאת הכללה, אבל אנחנו מנסים לעזור לגלעד ארדן איך שאפשר. מספר 9. אם הנהג שמע ברדיו לפני זה פסוקים מהקוראן, זה פיגוע. אם הוא שמע את תוכנית הג'אז מועדון הכותנה ב-88 FM, הוא סתם ויתר על החיים. צריכים להבדיל בין פיגוע טרור לתאונת דרכים, מספר 10. אם זו תאונת דרכים, ללוויה של הקורבן לא יגיע נציג מהממשלה, כי אין שם תקשורת. אם זה פיגוע, ללוויה של הקורבן לא יגיע נציג מהממשלה, כי יש שם תקשורת.